אז מה קורה חברים? היום אנחנו עושים סרטון שילד תנחשו. יפה מאוד. חדר וחצי. תסתכלו, יש לי את כל המשחקים חוץ מ-2, 1, 2, 3 כאילו. זה אני לא יכול. טוב, נתחיל לחדר וחצי נושטיק. לחדר וחצי יותר כיף. חברים, אם אתם רוצים גם להתקין את זה, פשוט תרשמו חדר וחצי. פשוט רק חטא וזה יראה לכם חדר וחצי 2. תיכנסו, תחפשו, אם אתם לא מוצאים, אז אם אתם לא מוצאים, אז לא יודע איך תמצאו, אבל אם אתם תמצאו, אז המשחק יעבוד לכם. בהתחלה זה נפתח לך רק השלב עם הנעליים, והיונה הזאת, הם בחינם נפתחים לך. זה לא באמת השיא שלי. השיא שלי זה 400 ומשהו, פשוט זה המשתמש האחר שלי. אני רוצה סגירה. סגירה יש לי? כן, יש לי. קרוקודיגדון, קרוקודל. זה בכלל לעשות. רגע, מה? כן. איך? זה עשו את בלבל הזה. טוב, מהתחלה. דין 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 דון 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 דין דין דון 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 דן דין דין דון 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 דן דין דין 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 דון דן דין דון דן דין דון דן דין דן דין דון דן דין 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 דנדי, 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 או לא, דנדי, או דנדי, ללי, ללי, שיחדה, טרלילי, ללי, טרללה, לא, טרללם, קרוקודידון, קרוקודל. מאוד, יש לי מחסנית מלאה, אני יוצא לסיבוב. תאוות הבצע גמרה אותי. חמודים, התעסקתם עם הג'וק הלא נכון. נעים מאוד עמוד, אני דוטן. חמודים, התעסקתם עם הג'וק הלא נכון. מאוד עמוד, אני דוטן. מצטרפים עכשיו לוולט ונהנים משבועיים משלוחים חינם. וולט! מי שמטורף בחשבון, שיכתוב מטורף. חמודים, התעסקתם עם הג'וק הלא נכון. מישהו שיכתוב. מאוד עמוד, אני דוטן. יש לי מחסנית מלאה, אני יוצא לסיבוב.
סרטון. בואנה, אני עף על יריות של עצמי. דברים זה די פשוט נגמר לי סרט שלו. אם אתם שואלים למה אני אחד את הסרט שלו. יש מצב זה לא הרעיון כזה טוב לקום בבוקר. זה רעיון טוב לקום בבוקר, כי כולם כזה. טוב, ביי חברים.